וכעת למשבר התאגיד. מליאת הכנסת אישרה בקריאה ראשונה את דחיית פתיחת מועד שידורי התאגיד הישראלי ל-15 במאי. מחר תתכנס שוב המליאה כדי להעביר את ההחלטה בקריאה שנייה ושלישית. במקביל, חברי כנסת מהליכוד מבקשים לדחות את פתיחת שידורי התאגיד בעוד שבועיים כדי לאפשר לתאגיד זמן להיערך. שר האוצר משה כחלון מתנגד למהלך בטענה כי הדחייה תעלה עוד כסף לקופת האוצר. הפרטים בכתבה של יניר קוזין. אנחנו מתכנסים היום פה ומחר ואולי גם בחמישה למה בשלישי למאי. אין לאף אחד מושג על מה. אף אחד לא מבין על מה. הכנסת התכנסה היום לדיון מיוחד לאישור תיקון נוסף, השישי במספר, לתחיית שידורי תאגיד השידור הציבורי כאן. תקציר הפרקים הקודמים. כחלון ונתניהו סיכמו כי הוקם תאגיד חדשות נפרד לתאגיד השידור הציבורי. לשם כך, על פי היועץ המשפטי לממשלה, יש לעכב בשבועיים נוספים את עליית תאגיד השידור הציבורי לאוויר. זאת כדי להסדיר את החקיקה שתוציא את החדשות מהתאגיד הקיים. אני מקווה שיהיה במהלך הזה בסופו של דבר כדי לתקן ולו חלק מהפגמים הרבים שנפלו והתגלו במהלך שנעשה של הקמת תאגיד השידור הציבורי. ממשלה של דחיינים, שמעתי שגם את העמונה רוצים לדחות כרגע, משום שאין לה שום מדיניות. ובמקרה הזה, אדוני, החוק צריך לחזור לנדנו, ובגלל הנזק והקטסטרופה הגדולה שראש הממשלה יצר יחד עם גיבורי התהילה שמתחבים היום. ובעוד במליאה דנים בתחיית השידורים בשבועיים, יושב ראש ועדת הכנסת, חבר הכנסת יואב קיש, מעלה הצעה נוספת לדחייה של שבועיים נוספים, כך ששידורים יחלו רק ב-1 ביוני. בעיניי הדחייה של שבועיים היא דחייה קצרה מדי. היא מכניסה גם את הבית הזה לאיזשהו לחץ זמנים, אבל כמובן וכמובן גם את הגופים עצמם. נכון וראוי לתת הערכה עד לראשון לשישי. כי שב וחזר כי ההצעה הזאת היא פרטית שלו ואינה מתואמת עם ראש הממשלה. כך או אחרת באוצר ובכולנו אינם מסכימים על דחייה נוספת. תאגיד השידור יתחיל לשדר ב-15, כולל תאגיד החדשות, שזה בגדול אותם עובדים, מבוסס על אותו מבנה. זה הכל, 15 חודש מתחילים, הכל עובד. איך? מה זה איך? גם היום, מה זה, הם יכולים להתחיל לשדר, הם היו צריכים להתחיל לשדר ביום ראשון. בינתיים אישרה המליאה את הצעת החוק לדחייה לשבועיים בקריאה ראשונה. ההצעה חזרה לוועדת הכנסת, שם נתבקשו להקים ועדה משותפת לוועדת הכלכלה והכנסת, שבראשה יעמוד יושב ראש הקואליציה חבר הכנסת דוד ביטן. הרכב הוועדה, 10 לקואליציה ו6 לאופוזיציה, עוררה ויכוחים בין הצדדים, ויושב ראש הוועדה הגה רעיון יצירתי. אני נותן דקה לכל מי שרוצה לצעוק, לצעוק עכשיו, ואחרי הדקה הזו אני מוציא החוצה, בבקשה. בבקשה. יש לך דקה, ביטן, עכשיו. נתתי דקה לכל מי שרוצה לצעוק. לא, דווקא אני לא רוצה. בסופו של דבר הצביעו חברי ועדת הכנסת על הקמת הוועדה המשותפת, ולאחר הודעה קצרה במליאת הכנסת, ועדת ביטן לחוק תאגיד השידור הציבורי התכנסה כדי להכין את הצעת החוק לקריאה שנייה ושלישית. בדיון נכחו גם עובדי רשות השידור והתאגיד, והרוחות התלהטו במהירות. תחליטי או שלא תפרי או שתצאי. יש לך שתי אופציות. אני גם אדבר ואני אדבר ואנחנו נדבר. אתה לא תעשו צחוק על אנשים. יש לו ציוד. סליחה, אתה לא תעשה צחוק על 1,000 משפחות עם ילדים, עם תינוקות חד-הוריות, משפחות שמפרנסות יחידות, ואתה אומר לא בדיאלוג על גב הציבור, על גב עובדים, על גב מפרנסים. אנחנו קמנו והחלטנו להיות מקצועיים, וכשבאו אלינו ואמרו, תמנו את זה לתפקיד הזה. או הפוליטיקאים או אנשים שהם שלחו, את זה תשימו פה ואת זה תשימו פה ואת זה אל תקבלו ואת זה, ואמרנו, סליחה, אנחנו, השיקול שלנו הוא מקצועי לגמרי. ולכן שהבינו שאנחנו לא עוד אנשים, היום מישהו אמר לי, אתה יודע מה הטעות שלך? הטעות שלך שאתה לא הסכמת לדבר עם פוליטיקאים. האופוזיציה הציגה כ-100 הסתייגויות לתחיית השידורים. לוח הזמנים הדחוק מחייב את הקואליציה להעביר את הצעת החוק הזו במהירות לפני מועד ה-30 באפריל, תאריך תחילת השידורים המקורי. אנחנו נדבר על העניין של התאריך, אם כי בגלל שיש סיכום בין שר האוצר לראש הממשלה, אני לא אשנה אותו בלי הסכמת שר האוצר, אוקיי? אבל תכלס, התאריך הזה הוא בעייתי ביותר. זה ברור, אני לא יודע, אבל אנחנו נדבר על זה. הדיונים היום ומחר הם רק הפרומו לדבר האמיתי, חקיקת חוק תאגיד השידור החדש, וכפי שזה נראה כעת, לקואליציה לא יהיה מנוס מלדחות את השידורים ל-1 ביוני.
עד אז הם יצטרכו להעביר את חוק תאגיד החדשות החדש בכל הקריאות. האופוזיציה מכינה כ-2,500 הסתייגויות, מה שמבטיח דיונים ארוכים, ועל פניו נדמה כי המשברים סביב השידור הציבורי קרובים לסיום, אך כפי שכבר נוכחנו לדעת, זה לא נגמר עד שהשידור הראשון יתחיל.